איב. מה? מתרגשת? כן, אני מתרגשת, אני רוצה שהמסך יראה טוב. אמרו לי לא להשתמש במילה הזאת ולהגיד שאני מתרגשת, אבל אני לחוצה באמת. ‫87% מהאנשים אמרו שהם רואים בעברית ‫כלי לשיפור איכות החיים של ילדיהם. ‫הם צריכים את השפה, ‫הם מבקשים לדבר, הם מבקשים ללמוד לדבר, ‫ואנחנו מעניקות להם את הכלים האלה. ‫זה נושא רגיש, אנחנו במקום רגיש. ‫ללמד אותם שפה שכאילו אני מחליטה ‫שהיא החשובה פה, כאילו, ושהיא ה... זאת אומרת, היא באמת חשובה פה, ולכן אני עושה את זה. סטודנטים ערבים, אמנם הם לומדים את הרמות העברית, אבל לאו דווקא תמיד יוצא להם לתמרן ולדבר את השפה.